אם שמתם לב להצטברות פתאומית של קמטים, כאבים, או שחוויתם תחושה כללית של הזדקנות וכמעט בן לילה, אז יש לכך כעת הסבר מדעי. מחקר חדש מראה כי במקום שהזקנה תקפוץ עלינו בתהליך איטי שמתקדם באופן ליניארי, מצטבר באיטיות משנה לשנה, ובכן מסתבר שההזדקנות מזנקת עלינו בהפתעה בשתי פרצויות מועצות. בחושך היא קופצת עלינו, שאנחנו לא שמים לב בכלל, הזקנה. ושתדעו שכל התקשורת בעולם קפצה גם על הנושא שאספר לכם עליו כעת. אז בואו לא נהיה כבדים ובואו נתעדכן. כך תדעו באיזה שלב בחיים להיעדר, כדי שהזקנה לא תקפוץ עליכם. שלום, אני פרופסור גד יאיר, ואם אינכם מאמינים שאני פרופסור, אז הנה שבעת הספרים שכבר פרסמתי, יש עוד שניים בעריכה וקרוב ל-100 מאמרים ופרקים. וזה ערוץ האמת, עבורכם, אקדמיה, מדע ותרבות. בכל פעם אני מביר עבורכם איזה יהלום קטן. ובכן, היהלום היומי שלנו הוא זה שאני מדווח עבורכם על מחקר חדש שעקב אחר 108 מתנדבים בגילי 25 עד 75 ובדק אלפי מולקולות ובקטריות שיש להם בגוף. החוקרים זיהו שני גלים עיקריים של שינויים הקשורים להזדקנות בגיל 44 ושוב בגיל 60. הממצאים מסבירים מדוע עליות חדות בבעיות בריאותיות, כולל בעיות שרירים ושלד ומחלות לב וכלי דם, מתרחשות דווקא בגילאים הללו. איך אזור? הממצאים מלמדים שרוב המולקולות והמיקרובים בגופנו לא משתנים באופן הדרגתי וכרונולוגי. בדיקה של מולקולות עם השינויים הגדולים ביותר לימדה שהם התרחשו כאשר אנשים היו באמצע שנות ה-40 שלהם ובתחילת שנות ה-60 לחייהם. ואז, בדיוק אז, בשנה 44 ובשנה 60, כשרוצים לעשות לכם את מסיבת ההפתעה ליום הולדת, תברחו, אל תהיו שם. תגידו שאתם לא, שישר תהיו בני 45, ככה תחסכו את ההזדקנות של גיל 44, ותחזרו בגיל 61, תחסכו ככה את ההזדקנות של גיל 60. כי לדברי החוקר מייקל סניידר, אנחנו לא מתבגרים בהדרגה לאורך זמן. יש כמה שינויים דרמטיים מאוד. מתברר שאמצע שנות ה-40 אין תקופה של שינוי דרמטי, כמו תחילת שנות ה-60, וזה לא משנה איזה מולקולות בחנו במחקר. הזינוק בהזדקנות של תאי הגוף באמצע שנות ה-40 היה בלתי צפוי. חוקרים הניחו ששינויים כאלה מתרחשים לפני גיל המעבר, בעיקר אצל נשים, אבל המחקר חשף כי שינויים דומים התרחשו גם אצל גברים. גל השינויים הראשון כלל מולקולות שקשורות למחלות לב וכלי דם ויכולת לעכל קפאין, אלכוהול ושומנים. גל השינויים השני כלל מולקולות המעורבות בביסות מערכת החיסון, בחילוף החומרים של פחמימות ובתפקוד הכליות. מולקולות הקשורות להזדקנות האור והשרירים השתנו בשתי נקודות. הזמן. תודה לכל הקרמים עלק. ממצאי המחקר תואמים לעדויות קודמות שהראו שהסיכון למחלות רבות הקשורות לגיל אינו עולה טיפין טיפין. כי אם כבר הגענו לגיל 60, הלך עלינו. ההזדקנות קופצת עלינו בהפתעה, בזו סמטה ביולוגית אפלה. מגיל 60 אנחנו ממשיכים אלי מוות בדרך חד-כיוונית. לא שהיא הייתה דו-כיוונית בשלב קודם בחיים, אבל בגיל 60... הביולוגיה עושה לנו ג'יוג'יצו, ואז, או אז אוי ואבוי לנו. ואם אני חושב מה נלקח ממני בסביבות גיל 60, אז... זהו. הצטרפו בבקשה למועדון החברים האקסקלוסיבי של הערוץ, ל-VIP, וכך תוכלו להשפיע על התכנים שיעלו פה בשבועות הקרובים ובחודשים הקרובים, וגם לראות את התכנים הרבה לפני כולם. ותראו למטה, יש פה מלא כפתורים שיוטיוב מזגינים אתכם ללחוץ עליהם. אז נצלו את הכפתורים החביבים האלה עם הלייק והמנוי והזה והזה. עד לשיחה הבאה, אני פוסט גיל 60. אבוד לי. הממצאים אגב פורסמו בכתב העת Nature Aging. רק שתדעו.